אהלן, קוראים לי רונן, ואני רוצה להזמין אתכם להשתתף בפרויקט יין שעוד לא נעשה כמוהו בישראל. מה כל כך מיוחד בו? תהיו איתי דקה ואני אסביר. מסתבר שבאירופה במשך מאות שנים הייתה מסורת שבה הכורמים, הייננים, היו לוקחים קצת מכל הענבים שהיו להם בכרם, אדומים, לבנים, כל הזנים, זורקים אותם יחד למכל ועושים מהם יין אחד שמח ומיוחד. וגם מסתבר שבשנים האחרונות דווקא חוזרים לעשות יין כזה באירופה. טעמתי השנה כמה יינות כאלה ונגנבתי. ועכשיו אני רוצה לעשות יין כזה פה בישראל. אני תמיד מחפש לשתות וגם להכין יין שיתאים בדיוק למזג האוויר החם שלנו ולאוכל שלנו. חברתי לבר לבנה, היינן המעולה של יקב לבנה, ויחד אנחנו עומדים לעשות השנה מהדורה מוגבלת, 500 בקבוקים בלבד, של היין בשיטה המסורתית הזאת, בגרסה ישראלית וחדשה לגמרי. אז כמו שאפשר לראות, בדיוק התחלנו את הבציר, אבל בשביל להשלים את הפרויקט הזה, אני צריך את התמיכה שלכם. איך? נורא פשוט, תיכנסו לעמוד הפרויקט, זמינו עכשיו בקבוקי יין במחירה מוקדמת ומוזלת. היין שתשתו בעוד שנה, יין שכמוהו לא שתיתם אף פעם, באחריות. יאללה, מוזמנים להצטרף.